חשוב מאוד. אתה מגיע לאיזו אזכרה, כן? אז יש הרבה אנשים מגיעים לאזכרה או לאיזו הילולה, אז מתחילים להגיד דבר תורה על פרשת השבוע. זה גם טוב, כן? אבל יותר טוב שדבר בשבח הנפטר, בשבח הצדיק, כן? היום לא חסר מידע, אבל לדבר על כל אחד. אני פעם הייתי בבלגיה, היה אחד, כל שני וחמישה עושה הילולות. כל מי שאתה לא מכיר הוא עושה הילולה. כן, היה מזמין אותי כל פעם, והיה לי, וואי, אני לא יודע מי, אני לא מכיר את השם אפילו לא מכיר. כן, הייתי מחפש קצת מידע, טה-טה-טה-טה, מורה ורבודה, הייתי צריך להיום, והיה מתחיל לדבר על העם הזה. כן, אחר כך, קשה, אני כבר תורה כמובן, כן, אבל לדבר ולשבח, בן אדם עשה אירוע לסבא שלו, לצדיק איזה מסוים, סתם לדבר, זה יותר מקשר את האנשים עם האירוע, אם אתה מדבר על, ומשבח את המשתתפים ואת העניין עצמו שמתאספים בשבילו. שבחים סמויים, כן? שבחים סמויים, זה גם מקשר אותך לקהל. כי למשל, כשאתה מדבר, אז תוך כדי הדיבור אתה יכול לשבח בצורה סמויה, מכובדת, ושומעים שאתה מכבד את הקהל. איך, למשל? אתה באמצע לדבר, אתה רוצה לדבר על אנשים טיפשים ואנשים חכמים. אתה מבין? יש אנשים טיפשים, היד שלך שמה. לעומת זה, יש אנשים חכמים, עכשיו לא אמרתי כלום, כן, אבל זה שאני עושה ככה ואני עושה ככה, אז אנשים מבינים שאני מחשיב אותם לאנשים חכמים. כי יש אנשים טיפשים, אני לא אומר, תראו, יש בתוככם אנשים טיפשים ואנשים חכמים. זה לא טוב, אתה מבין? יש, בעולם יש, אבל פה יש אנשים חכמים, כן? שבוע שעבר ביום חמישי הלכתי לדבר באיזה, לא יודע, איזה מקום, לא יודע, בדיוק מה זה, כן, איזה משהו חדש שעשו, איזה בית מדרש לצרפתים, לא יודע. אז התחלתי לדבר על מה? אני התחלתי לדבר על זה שיש אנשים שמשקיעים בשטויות, ויש אנשים שבאים ומתקוראים להם בנוראים, באים ללמוד, זה יפה, בלי עין הרע, וזה מקום טוב לברכה, ולהצלחה בדין, כן, עכשיו, לא דיברתי עליהם מפורש, רק כאילו, תוך כדי, כן? אז הדברים האלו חשובים מאוד, להיזהר, לא לדבר בצורה שלילית, גם לא להיות מטיף, כן? לא להטיף, לדבר בכללי, כן? אנחנו נדבר על זה בהמשך, לעניין לגבי אמצעים רטוריים, מדברים על משל, משל זה דבר מאוד טוב, אנשים לא מרגישים מאוימים. אתה מדבר בכללי, אנשים חכמים, מבינים, גם מה זה קשור אליהם. בסדר? קשר אין עם המאזינים. יש דבר גרוע ביותר, תביא לי בבקשה את הספר, כשאתה בא למקום ואתה קורא, כן? לא משנה אם זה מתוך ספר, אם זה מתוך דף, זה עוזר, ואתה קורא, ואתה קורא, ואתה קורא, ואתה קורא, ואנשים מאבדים אותך. ויש הרבה עושים את הטעות הזאת. גם אתה רוצה לקרוא במקורות, גם דף מקורות, גם ספר, אתה כמה שפחות לקרוא בתוך הספר. ואם אתה קורא, כי אני למשל מלמד, הנה, אני מלמד ברכות, זה פחות או יותר מגענו לשם, אבל בסדר, כן? אז אני מלמד ברכות, איך אני מלמד? כמה שפחות זמן בתוך הטקסט, דהיינו, אני קורא את הגמרא, את המשפט הראשון, ואז אני אומר, טוב, עכשיו הם יודעים כבר, קורא את המשפט הראשון, אני מתחיל להסביר. מה הרב רוצה להגיד? מה הרעיון, דוגמאות, סיפורים, עניינים, שיבין אותו. עכשיו בוא נקרא ביחד. עכשיו אני לא קורא את כל הפסקאות, בגלל שאני קורא את זה, כל זה רצוף. אני קורא את הכל, כי אנחנו רוצים גם, רושמים מה הביאור של המילים, מה הרב מתכוון, אבל אני עושה שני משפטים, חוזר על מה שהסברתי בקצרה. ואז כולם מסתכלים עליי, כי אם לא, אני קורא את כל זה, כולם הולכים לאיבוד. חבל על הזמן, כן? לכן, אדם חייב כל הזמן להיות בקשר עין. ברגע שאתה לא בקשר עין, גם זה לא נעים להירדם, דרך אגב, כן? כי כשאתה לא בקשר עין, אז אנשים מורידים את הראש, אז הוא ככה, נרדמים מזה. אבל אם מסתכל לך, אתה עייף, נכון? גם אתה להצליחות רואים. אז לא משנה, מסתכל לך, אתה לא תירדם, כי אני כל שכן מסתכל לך, אז אתה יודע שאתה באיקון, כן? לכן, הקשר העין הוא מאוד מאוד חשוב, וגם נותן הרגשה לקהל שאתה קשור אליהם, אתה לא בעניין שלך ברעיון, אתה מנותק לגמרי, לא, אני מדבר איתכם, כן? לכן גם להסתובב כל הזמן, יש אנשים מדברים ככה, אז אתם יודעים, יש רעיון מאוד מאוד חשוב בפרשה, עכשיו מדבר כל השיעור איתו, זה לא נעים, כן? לכן אתה צריך קשר עין כל הזמן להסתובב, כל הזמן, בסדר? אם נגיד יש גברים ונשים, אז בעיקר קשר עין על הגברים או ש... אז למשל, יום חמישי היה גברים ונשים, כן, היה נשים מצד אחד, גברים מצד שני, אני הייתי
אם בוא נגיד זה האמצע, אז אני תמיד הייתי פה, הייתי פה, רוב הזמן הסתכלת על גברים, אבל מדי פעם הייתי עושה ככה, עושה סיבוב וחוזר. כן, עושה סיבוב, מסתכל כאילו למטה ככה לכיוון אנשים, וחוזר. כן? כדי לא לתת להם את הרגשה שהם לגמרי אאוט. כן? אבל רוב הזמן הייתי בצד של הגברים. בסדר? השיתוף הקהל. שוב, אנחנו מדברים על קשר עם הקהל, אני רוצה שהקהל יהיה איתי. אז אני משתף את הקהל בדרשה. עכשיו, מרוקאים עושים את זה חבל על הזמן. איך עושים את זה? אחד מהדברים מאוד מאוד טוב. כל פעם שאתה אומר פסוק, אמרה, כן, וכל המרבה, אתה מעט, מוריד את הטון, כל המרבה, ואז כל המרבה, זה משובח. אז הם מרגישים שהם איתך כל הזמן, אתה מבין? כן? אתה אומר את זה משפט, כן? שלי, של הרב, אתה אומר מזה? מזה שאתה יודע, כי אם אתה אומר משהו משפט שאף אחד לא יודע, כן? אז אתה... זה יבש, כן? כאילו אתה... הולך בערבים. שיתוף הקהל, שאלות רטוריות, כן? אתה שואל שאלות רטוריות. אז שאלות רטוריות, שאלות שהתשובה היא ברורה, כן? אז מי לא רוצה שהילדים שלו יהיו צדיקים? אתה שואל, אבל אתה יודע, אז למה? אז זה מתחם, כי זה כאילו שאלה, זה שבאמת אני לא צריך את התשובה. אבל עם כל זה, הם מרגישים שהם חלק מהעניין. אז כמה שעות הראשונות דיברנו, לא לזלזל בדוח. להיזהר, כן? עכשיו אתה רוצה להגיד משהו, איזו בדיחה, איזה... לפעמים אין בדיחות טובות, כן? רוצים על כורדים? אבל תמיד אני מקדים שאני אומר על כורדים, על פרסים, על מרוקאים. קודם כשאני אומר על מרוקאים, אני אומר, תראו, מותר לדבר על מרוקאים, אני בעצמי מרוקאי, אין בעיה, צוחק על עצמי, כן? אחר כך אני אומר, תמיד אני מדבר על גויים גם ככה, אני לא מדבר על יהודים, כן? אבל צריך להיזהר. בדיחה זה נחמד, כולם יודעים שיש בדיחות על כולם, כן? אבל לזלזל בעדות, כן? אז זה מאוד מאוד חמור, כי יהיה לך איזה אחד בקהל שהוא איזה, אני יודע מה, גרוזיני, ואתה תראה על הגרוזיני, נראה לך ביז'ו, כן? תטפל בכך הארצה, כן? וסתם בלי קשר, זה נותן הרגשה מדהימה, לכן צריך להיזהר מאוד, לא לזלזל בשום עדה בעולם. זה, דיברנו על קשר עם קהל, עכשיו אנחנו מדברים על קשר עם היחיד. עכשיו, שימו לב, הדבר הזה... אוקיי, בסדר, לא משנה. בסדר, אז... בסדר. טוב, אז אין לנו זמן. אני לא מוכן לראות את זה, לא משנה. מה שאני מדבר איתכם עכשיו, זה לאו דווקא אחרי שתהיו רבנים, כאילו זה כן, כשתהיו רבנים, לא מורים, לא משנה, כי אתה לא תמיד מתעסק עם ציבור רק בצורה פרונטלית עם קהל. לפעמים, הרבה פעמים אתה מתעסק עם אנשים יחידים, אחרי השיעור למשל ביום חמישי, באו אליי כמה אנשים לדבר אישי, כן, עמדו בתור, רצו לדבר אחד-אחד, כן, לשאול שאלות, לבקש טלפונים וזה, שותפים, כל אחד מהשעניינים שלו, כן, אז אתה מדבר עם אנשים פרטיים הרבה, כן, לא פחות מאשר עם קהל. אז גם שם אני צריך קשר, אם אני רוצה להיות סוג של מורה דרך, לא משנה באיזה תחום, כן, אני צריך גם קשר עם היחיד. לכן, אתה רואה בן אדם שמחה מופגנת, קודם כל. קודם כל שמחה מופגנת. כן? להרים את הידיים זה תמיד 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 טוב, זה נותן את זה מרזה. כי כל תנועה שאתה עושה זה מראה על הרגשה פנימית. כשאני עושה ככה, אז אנשים, זה לא ש... שלום. תרים את הידיים, לא קרה כלום, כן? ולהראות שמחה מופגנת, לחייך, להראות שאתה שמח ומפגנת, הלא בא לי. בדיוק עכשיו רבתי עם אשתי, מה יש? לא, אז אני לא בא לדבר איתו עכשיו. דיברת על זה עכשיו. סבר פנים יפות. הוא לא אשם שרבת עם אשתך, הוא רבת עם אשתך. יש לך בעיה, הלכתי מעט פעם קורס גישור, זה לא קשור, כן? אבל עכשיו אתה צריך לחייך, כי אתה צריך להיות נעים, ואדם יכול להיות צריך להרגיש שכשהוא בא אליך, כיף הוא לדבר איתך ושהוא יכול לשפוך את הלב. בסדר? צורת הישיבה. צורת הישיבה מאוד חשוב לא לשבת עם הפרדה של שולחן. זאת אומרת, אם זה שיחה... רשמי, כן, באים זום בשביל לחתום על ענייני החתונה, בסדר, אז זה שיחה רשמית, זה לא קריטי. אבל בא אדם רוצה לדבר איתך שיחה פרטית, אישית, הוא רוצה לדבר איתך ממעמקי ליבו, כן? אתה לא יש את זה מצד שני של השולחן, אתה בא על ידו, כן? עכשיו, אתה לא בא אחד על אחד, כן? 45 מעלות. זאת אומרת, מצד אחד יש לו את הפרטיות קצת, שהוא יכול להוריד את העיניים, מצד שני, אנחנו קרובים אחד לשני ואנחנו מסתכלים כל הזמן אחד על השני. כן, וזה קרבה גם פיזית, שזה נותן גם את ההרגשה של הקרבה הנפשית שאנחנו ביחד. ואז אנחנו מקשיבים. וואי, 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 להקשיב זה קשה לי מחפים דברים. אנחנו רוצים, תראו, זה
זה שיעור בפני עצמו של כמה שעות, אנחנו לא נדבר על הכל באריכות, אנחנו נדבר ממש בקצרת העומר, כן? איך מקשיבים? זו תורה שלמה, הקשבה פעילה. לא רק אני שומע, בסדר, אני שומע, דבר, כן? לא, אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו מקשיבים. למה להקשיב, כן? אז דבר ראשון, אם לא אנוכי בצרה, כשהבן אדם, הוא רואה שאתה מקשיב באמת, אז זה מקל עליו. למה? כי דאגה בלבי ששיחה לה, ועצם השיחה, עצם ההיפטרות, עצם השיתוף, זה מוריד מהמועקה, כן? אז הוא מרגיש שאתה איתי בצרה, אז יותר קל לי, כן? עכשיו, מי לא מקשיב זה לא משנה, אין לנו זמן. ואז אמבטיה, כן? פסיכולוגים לא מקשיבים, אבל זה נדבר בהזדמנות, כן? אמבטיה, מושג מאוד מאוד חשוב. מה זה אמפתיה? לקחת חלק בעולם הפנימי הרגשי של הזולת מבלי לאבד את זכויותיך, דהיינו מאוד מאוד חשוב. החלק הראשון מאוד חשוב, החלק השני מאוד חשוב. דבר ראשון, אני צריך להראות שאני איתך. דבר שני, צריך להיזהר מאוד לא להיכנס יותר מדי לעניינים של השני. כי בן אדם שהוא רגיש והוא ממש רוצה להיות איתך, אז אתם יודעים, אחרי שיחה אחת, בן אדם שיש לו צרות גדולות, אתה יכול להתמוטט בעצמך, כאילו, אחר כך להגיד, בוא אלה, העולם. אבל אתה צריך להיות מבפנים ומבחוץ, זאת אומרת, אתה נשאר עצמאי, זאת אומרת, זה הצרות שלו. אני לא יכול לקחת את הצרות של כל העולם עליי. אני לא יכול. אין? אשתי בהתחלה הייתה מקשיבה, כשהייתי מקבל זוגות, כדי לזה, אז היינו, אז בבלגיה, למשל, לא היה לי משרד נפרד, הייתי מקבל בסלון, עכשיו היא הייתה במדבר, עכשיו היא הייתה שומעת, היא הייתה מתפרקת אחרי כל שיחה, כאילו זה לא יהיה הייתה מקבלת אותם, אבל היא הייתה מתפרקת. הם יכולים להמשיך לחיות, איזה מסכנה אישה, איזה מסכנה גבר, איזה מפלצת, איזה זה. עכשיו למה? כי היא שומעת, עכשיו נשים הם ממש בקטע, כאילו לשמוע ולהקשיב ולהכיל, ולהכיל, כן, להכיל אותה. אז הם ממש בקטע הזה, אבל הן לוקחות את זה ללב. לכן אישה שמטפלת זה דבר גרוע מאוד, מאוד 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 דבר גרוע. כן, אני אומר לכם, כל זוג שקיבלתי שהיו לפני כן אצל נשים, אצל אישה מטפלת, זה היה קטסטרופה. ממש קטסטרופה. למה? כי חז"ל אמרו, אישה, בגלל שהיא רגשית, היא אוטומטית לוקחת צד. היא לא מסוגלת להסתיר, כן? כאילו, ואז אחד מהצדדים מיד מרגיש, כאילו, היא לא ניטרלית, היא איתו, היא איתה. אז ממילא הכל הולך לאיבוד, כן? כאילו, נהיה אנטי, כן? לכן... צריך להישאר ניטרלי גם, מאוד להיזהר, אתה מקבל זוגות, אתה מקבל אנשים, אתה מקבל כל מיני צרות, מדברים אחד על השני, בקהילה, חברים, עכשיו יש לך תלמידים, הוא מדבר עליו, הוא מדבר... אז אתה לא יכול להגיד, טוב, אני איתו, עכשיו אני נגדו, אין דבר כזה. כן, לכן מצד אחד אני איתך, אני שומע, אני מנסה לעזור לך, אני כולי איתך בצרה, אבל אני לא מאבד את עצמיותי, בסדר? נכון, הוא יכול להרגיש אותו ולהרגיש איתו, כן? דומה למה שדיברנו, למי להקשיב להורים, לאישה, לילדים, לחבר, לכל אחד, בסדר? טוב, איך מקשיבים? איך מקשיבים? בן אדם בא מדבר איתך, מה זה להקשיב? לא. דבר ראשון, שלמה המלך מלמד אותם סיפור של שני אנשים הזונות, שאחד מהילדים נחנק, מת בלילה, ואז הן באות ואומרות, ועקו בבוקר וכו', ותאמר האישה אחרת, לא כי בני החי ובני חמת, זאת אומרת, לא כי בני חמת ובני החי, ותדבר לה לפני המלך. ויאמר המלך, זאת אומרת, זה בני החי ובני חמת, וזאת אומרת, לא כי בני חמת ובני החי. ויאמר כאילו וכו', ואז כל עם ישראל ראו את חוכמת האלוקים בקרבו, אלה פעמים, כולם קיבלו את זה. תגידו לי, מתי כולם מקבלים איזה פסק דין? אין דבר כזה. אבל אצל שלמה המלך כן. עכשיו, מה הוא אמר שלמה? מה הוא אמר? כלום? הוא לא אמר כלום. יאהבו חז"ל, מה שהם אמרו. אומר הרמב"ם, הרמב"ם, סליחה, רק אני אראה את הסמן, שהוא מסביר את העניין. אומר הרמב"ם, צריך הדיין לשמוע טענות בעלי הדין ולשנות טעמיהם שנאמר, ויאמר המלך, זאת אומרת, זה בני החי וכדי חמר וכולי, הוא מצדק את הדין בליבו ואחר כך אותו. דהיינו, קודם כל, אני חוזר על מה שאמרת, שחזור קוראים לזה בשפה מקצועית. שחזור, אני משחזר, שאני לא חייב לשחזר מילה מילה, אבל בגדול, מה אמרת? למה? עוד מעט נראה, יש הרבה מאוד סיבות למה אני עושה את זה. אבל קודם כל, שלב ראשון מהקשבה, הבנתי, שמעתי, הראיה, בבקשה, הנה בעצמי אומר, בסדר? עכשיו, למה עושים את זה? אומר הסברה, כדי שיהיה נוח
פעם שבה דברים יישבו ויתנו בדין ולא הבינו טענתם, ואחר שיסכימו על הדין שוב לא יחזרו בהם. כי בן אדם אתה מדבר איתו, והוא אומר, תראה, אולי לא הבין בדיוק. אבל אם הוא שומע אותך אומר, מה הוא לא הבין? הוא אמר בעצמו, אז הוא הבין בדיוק. אבל אם הוא לא חוזר, אני תמיד מסופק. אתה גם מונע מזה תופעת הנודניק. יש אנשים שהם לחוצים. אז הוא יחזור 100 פעמים למה שהוא אמר. למה? כי הוא לא בטוח שהבנת, לא קלטת. אבל הרגע שחזרתי, אין לו מה לחזור. להגיד, לא, לא. אבל הרגע שמעת אותו אומר, אז אתה לא יכול לחזור עוד פעם. כן? לכן קודם כל, תן לו את ההרגשה שהיא רגוע, הבנת אותו באמת. דבר שני, שמה באמת הדיירים לא עמדו יותר בדברי טענתם. כי לפעמים בא בן אדם, מדבר איתך על איזה עניין, ואתה חושב שהבנת, ובאמת לא הבנת. אז זה לא רק עניין להרגיע אותו, זה באמת להגיע לחקר האמת, אני רוצה לעזור. אבל באמת צריך שהבנתי מה שהוא אומר בשביל לעזור. כן? לכן, בשנותם לפני בעלי הדין, אמרו לו, מה, כמו איך היו טענותם? לא, לא, אז למה שהתכוונתי? אני, תראה, זה נכון, אבל הנקודה המרכזית זה שכחתי להגיד. ואז אתה מברר את העניין בדיוק. לכן מאוד מאוד חשוב העניין הזה, זמן, לשחזר. בסדר? אוקיי, נראה את זה זריז, כן? עידוד. 4 שנים בהקשבה דיברנו על עידוד, עידוד הכוונה, לתת לו את ההרגשה שאתה אתה רצוי, יש לי זמן בשבילך. תמיד הייתי לפני שבוע, תלמיד שלח לי אס-אמס, הרב, אני יכול לדבר איתך תחוף. עכשיו אני הייתי, בכלל הייתי אמור להיות בכולל, בקיצור, הסתדר, בדיוק שעברתי, אמרתי לו, טוב, אני נכנס לישיבה. אז הוא אמר, אני לא רוצה להכיר את הרב, אמרתי לו, יש לי 2 שעות עכשיו פנויות. עכשיו זה לא נכון, הייתי באיחור של 2 שעות כבר, כן? אמרתי לו, יש לי 2 שעות פנויות, הוא דיבר איתי 9:40, כן? הוא ניצל את מה שאמרתי, כן? 9:40 הוא דיבר איתי, כן? ובכה והכל, והכל בסדר, אין בעיה. היום הוא חושב, הוא חייך והכל מצוין. אבל, כן? קודם כל תעודד. אל תראה הרגשה, כפסיכולוג, תראה, הוא מסתכל עכשיו, מצטער, יש מישהו שלך. ואתה אומר, ריבונו של עולם, הוא בכלל לא הקשיב לי. אני באמצע לבכות. אני מצטער, אני באמצע לבכות, כן? אין דבר כזה, כן? לכן, תעודד, תן את ההרגשה. צורת הישיבה וכו', אתה רוצה לשים כיבוד, תמיד טוב לדבר בפעם הראשונה, אז תן את ההרגשה. זה גם מעניין עם זוגות וכו', שאתה בבית, לא שאתה בא עם תלמיד וכו'. אבל, דבר ראשון, שחזור. מה זה שחזור? תוכן. שיקוף רגשות. אחרי שעשיתי שחזור, חזרתי על מה שאמרת, עכשיו אם באים זוג למשל, או באים 2 חברים, אז אתה אומר, אני ברשותך, אני אחזור על מה שהוא אמר. ברשותך, אני אחזור על מה שהוא אמר. זאת אומרת, אני משתף את 2 הצדדים, כן? ואז כל אחד מרגיש שיש לו את הזמן שלו, את המקום שלו, אם זה 2 צדדים. אם זה צד אחד, אז הוא צריך להגיד את זה, אבל מיד בזה, אם הבנתי נכון, התכוונת שכך וכך וכך, ואני מבין ש... זה מה שאני חוזר, זה התוכן, ומה שאני משקף זה הרגשות. דהיינו, אני מרגיש שאתה מגובל, שכואב לך, שאתה נפגעת, שאתה בדילמה, שאתה וכו'. לתת שמות, מי שרוצה, יש לי דף של שמות לפי א' ב', כן, שאפשר מלא מלא רגשות. שמות, כי לפעמים הבן אדם, כשהוא לא יודע בעצמו להגדיר מה הוא מרגיש, אז הוא מרגיש מגובל. ואחרי שנותן איזה שם, רואה נה, אתה צודק, זה בדיוק מה שאני מרגיש. ואז הוא נרגע. כי הוא מבולבל בטעמי, לא יודע איפה אני, מה קורה לי. אבל עכשיו בסדר, אז יש בעיה כזאת, ואתה מרגיש ככה וזהו, נגמר, פה אתה מכניס את זה במלבן הזה, ושלום על ישראל. והסיכום זה, נראה לי עכשיו. אין לו זמן, בסדר, טה-טה-טה. אז אני מדבר בהמשך, בלי קשר, שחזור, דיברנו, אוקיי, חשוב מאוד. מה מרוויחים בשחזור? אישור שאכן הבנו את כוונת המשורר, מוביל לתיאור מפורט, זה מה שהסברנו בסמ"ק. כן, מונע תופעת הנודניק, הסברנו, המדבר ידע שמקשיבים לו, המדבר נעשה אחראי יותר על דבריו, מאוד חשוב, כן? כי לפעמים אנשים מדברים, הם חושבים, אתה יודע, זה כמו פרסומת, כן? פרסומת, אתה לא קולט, ואתה קולט מידע, וזה נכנס, וזה נשאר בתת מודע, וכך אתה הולך ואתה קונה, כי שמעת וראית. אותו דבר, אנשים מדברים חושבים שזה כמו פרסומת, הוא אומר כל מיני דברים, והוא חושב שזה משפיע עליך רגשית. למרות שאתה לא מתכוון בכלל למה שאמרת, כי אתה מגזים, אתה מגדיל, אתה רוצה להראות את עצמך בסדר וכו'. אבל כשאתה חוזר ואתה אומר, אז אני מבין שהגעת כל יום בזמן, כן? ושתמיד אתה עוזר בזמן. אתה פתאום כל יום, אתה לפעמים, אז פתאום הוא מרגיש כאילו, בוא נע, אתה באמת שם לב למה שאני אומר. זה לא שאני יכול לבלף אותך שאני בעל המושלם וזה, ואתה, לא. בסדר? לכן, כשאתה חוזר, אתה נהיה יותר אחראי. אם אתה מקשיב לי, אני מקשיב לך. חשוב מאוד, כן? הרי אדם בא לדבר איתך, זוג בא לדבר איתך, תלמיד בא לדבר איתך. אין לך כל החיים, אין לך את
כן? עכשיו, אתה לא יכול לבוא ולבזבז את הזמן שהוא מבלך את המוח במשך 3 שעות, בסוף בכלל לא מקשיב לך, כי הוא רק בא לספר את הסיפור שלו, הוא חלום אין מה שאתה אומר, כן? אבל אם אני נותן לו את הרגשה, תראה, הקשבתי לך, חזרתי, לקחתי את הזמן, אני איתך, אני מקשיב לך. אז כשאני מקשיב לך, גם אתה תקשיב לי, כן? זה אתה הרגשה, הוא צריך להגיד את זה כמובן, כן? אבל זה אוטומט. זה, מרוויחים את זה בעצם השחזור עצמו. בסדר? על הציטים תרגיל בשרזור כללים, כן? אנחנו לא נעשה תרגילים עכשיו, אבל אחר כך אולי נתרצצו את זה לבד, כן? מה בשרזור? כמה כללים שצריך להיזהר בשרזור? לא לשפוט, כן? אתה בא ואתה אומר, אני שומע ש... אני יודע מה, שהחבר מתעלל בך, כן? עכשיו, אל תשתמש במילה שהוא לא ישתמש. אל תגיד מתעלל שאומר הוא מפריע. כי אז אתה מעצים את הבעיה סתם, כן? אבל אם הוא אמר מתעלל, אתה מרגיש שהוא מתעלל, זה ממש לא בסדר. מי ביקש ממך להוסיף מילים, מי ביקש ממך לשפוט, כן? כי אם החבר פה למשל, אז אתה כבר מראה לו שאתה איתו, כן? אז זה לא טוב, כן? לא לשפוט, כן? או להגיד עליו, כן? אני חייב להגיד, דרך אגב, שזה לא בסדר מה שעשית, אבל זה נדבר אחר כך. לא, עכשיו הוא רוצה לתת הרגשה שהבנת אותו שאתה איתו קודם כל, אחר כך תתן לו על הראש. קודם כל אתה איתו, בסדר? אז לא לשפוט, לא לחקור, כן? לא להתחיל לעשות חקירות קג"ב. ולמה? ואיפה היית? ולמה הגעת ככה? ולמה אמרת ככה? רגע, קודם כל, רק לחזור. רק לחזור. לא לייעץ, לא לספר סיפורים אוטוביוגרפיים. יש אנשים, אתה בא להתייעץ איתם, שבמקום שהוא ישמע אותך ויעזור לך, הוא רוצה לספר לך את החיים שלו. אני לא צריך לשמוע את החיים שלך. כאילו, אם זה אחר כך, איזו דוגמה אחת בשביל שזה קשור אליי, בסדר, אבל זה לא, בסדר, אין עניין. כן לסכם את התוכן במילים שלך קצר ולעניין. שיקוף. זיהוי ותיאור רגשתו של הזולת המדבר ברגע נתון, מטרה לעודד את המדבר לבטא את רגשתו בנושא המדובר, לאפשר למדבר לפחות את רגשתו באופן עמוק יותר, בפתח מודעות גבוהה יותר למצבו ולעצמו. כמו שהסברנו, זה נותן לו את ההרגשה, הוא יודע איפה אני נמצא, מה אני מרגיש, מה הלאה. לאפשר לשני להרגיש מובן. נדלג את השאלות, נדבר על זה בהמשך. אוקיי, אז אנחנו לגבי הקשבה פעילה, זה יספיק, בסדר? כשנעשה עכשיו של המעבר, משהו על גישור, לא? אז כשנדבר על גישור, אנחנו נדבר על זה עוד קצת על ענייני אינטרס ואינטרסים ומעבדות, זה לא קשור למה שראינו עכשיו. אתה מדבר עם בן אדם, אתה מדבר על קשר עם הפרטי, עם הפרט, עם היחיד, בסדר? לא לתקן את השני על טעויות לשון וסגנון, זה נורא מעצבן. ואני קצת כתב, אמר, אתה מסודר את זה. אומרים לי על בן ועל בת, ואני באמצע לדבר, אומרים לי, מתקנים, שולחן גדולה, שולחן גדול, בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו, הוא עוצר אותך, מה נותן לך את ההרגשה? אני עסוק עם השטויות, אני לא עסוק עם מה שאתה אומר, כן? אתם מבינים? לכן, מאוד מאוד להיזהר, גם עם האישה, כמו אמר, האישה שונאת את זה, לא לעשות את זה, כן? לא לתקן. בן אדם באמצע לשפוך את הלב, אל תתחיל לתקן. לא בעניין המהותי ולא בעניין הטכני, בסדר? נטילת חשיבות לדבריו. בא תלמיד, כן? עכשיו, תלמיד, למשל, שדיבר שבוע שעבר. אפשר להגיד שהבעיה שלו זה לא נורא. הוא שבוע בישיבה, הוא לא מרגיש. הוא לא מרגיש את זה עדיין. לא, סורת, כאילו, שבוע אתה בישיבה. זה נורמלי, רגע, אתה לא מכיר את האנשים, לא מכיר את הזה, בסדר? עכשיו, תלמיד, יכול להגיד, תראה, אתה סתם מבלבל במוח. לא קרה כלום, תחכה אותו, מה יהיה? שבוע הבא. עכשיו, מה אתה אומר לו? אל תבוא לדבר איתי בחיים יותר. זה מה שאתה אומר לו. אתם יודעים, היה פעם כי באיגר ישב, עבדתי לתלמידים שלו. נכנסת איזו אישה, כן? והיא אומרת לו, הרב יש לי שאלה. אז, בבקשה, מה השאלה? אז היא אומרת לו, תראה, אני בדרך כלל בעלי יושב ולומד בכולל, הוא חוזר כל יום, אני מכינה לו ארוחה. בדרך כלל ביום שאני מגיע לו מכינה ספגטי, וביום שאני מכינה פשטידה. השבוע התבלבלתי, ביום שני הכנתי פשטידה, וביום שלישי את היתחילות. זה בסדר, או שצריך לעזור בתשובה על זה? תלמידים לא יודעים לצחוק ולבכות, כאילו, מה זה השאלה הזאת? כאילו, מה זה משנה? כי בעיגל הסתכל עליה, הוא אמר, תחכי רגע אחד. הלך לספרייה, הציל את הספר, פתח, הסתכל, אמר, תראי, עדיף באמת לשמור על הסדר
זה מאוד מאוד חשוב. פעם הבאה תנסי מאוד שביום ש... אבל עכשיו זה לא נורא. בדיעבד שעשית ככה, זה בסדר. אבל לאבא מאוד צריך להיזהר שהסדר יישאר על כנו. היא יצאה, הייתה בפסוטה, היא יצאה, תלמידים אמרו לך, רבן, יש ספר שמדבר על התפילות ופשטידות, כאילו, מה חיפשת שם? מה, פסקי תשובות? אולי זה משהו מהאחרונים? כאילו, מה? איפה הסתכלת? אומר, לא הסתכלתי בשום מקום. אומר, אבל אם הייתי אומר לה, תראי, זה שטויות, את מדברת, פעם הבאה היה לה שאלה בדחיפה ואוף, היא לא תבוא לשאול גם. כי זה לא נורא, גם ככה אני טיפשה, אני שואלת שאלות שאין להם מקום. אני סתם לא מבינה כלום גם ככה. זה נראה לי חשוב, זה בכלל שטויות, כן? לכן, לא נכון. בן אדם בא מדבר איתך, תן לזה חשיבות. תן לזה, תן לו את ההרגשה, ברנע, זה באמת, הרי אם כואב לך, כנראה שלך זה כואב, אני לא הייתי מתייחס לזה, בסדר, אבל לך כואב, דרך אגב, בזוגיות מאוד חשוב, כן? הבן אדם השני מדבר, אתה אומר, איזה שטויות. איך את לוקחת ללב? מה זה משנה? אבל אם אני לוקחת ללב, אבל אתה לוקח, אבל היא כן לוקחת. אז מה זה עושה שאומר, מה את לוקחת ללב? אבל אם אני לוקחת ללב. זה כלל ראשון בזוגיות, לא מתווכחים עם רגשות. זה מה שהוא מרגיש, נו, מה זה משנה? מה אתה מרגיש? לא ביקשו ממך מה אתה מרגיש, בסדר? לכן, נתיבת השמות לדבריו, הזכרת השמות אותו דבר, גם מצוקות קטנות הן מצוקות. אוקיי, עצות להקשבה פעילה, כן? אני עכשיו יושב, מדבר ומספר. לפעמים יש בן אדם מספר לך, כן? סבתא שלו נפטרה, ואז רגיש ככה, ובקשר ככה, הוא דיבר איתה כמו שנה וחמישי, והיא מספרת, והוא מספר, והוא מספר, והוא מספר. עכשיו, זה דברים מאוד מאוד חשובים בשבילו. כי סבתא שלו זה כל העולם, אתה מבין? היה, כן? עכשיו, זה לא רק שאתה מסתכל, ככה מבט כפור, ואתה רק חושב, אני רואה יגמור כבר. אתה מסתכל כאילו ב... אני רוצה לתת לך הרגשה שאני איתו. קודם כל אני מעניין בראש. לא צריך לדבר. אני מעניין. כן, דהיינו אני איתך, אני שומע. כן. כי כשאדם לא זז, אני אומר, יש לי חברותה, הוא מאוד מהר מתנתק. הוא גאון כזה, אבל הוא מאוד, כשהוא מדבר עם בני אדם, הוא מתנתק. כן? אז פתאום אני אומר, דניאל, אני מדבר איתך, אז הוא מסתכל עליו בחזרה, כי הוא מדבר איתו, ואז פתאום אני רואה המבט הולך בצד, דניאל, אני שומע, לא, אתה לא שומע, אתה מסיג לב במוח, כן? לכן, לא יודעת אם מבט כפור, מבט כפור זה כאילו אני הולך לאיבוד, אני מסתכל, אני חושב משהו אחר, כן? אז כשאני מנהן, אני לא עם מבט כפור, אני זז, בסדר? הרמה זה כיבוד גבוה, גם, אותו דבר, אני צריך להיות את זה. כן? אז זה נותן לו. זאת אומרת, יש פה קרה משהו, זה כמו שאתה מדבר, אתה מרים את הכל, זאת אומרת, קרה משהו. כי כשאנשים מדברים, כן? שעה שלמה, הכל מונוטוני, הכל מונוטוני, מישהו בוחר, מישהו צוחק, מישהו, הכל אותו דבר. זה לא מעניין, זה נראה כאילו בן אדם בכלל לא מחובר למה שהוא מדבר, כן? לכן, הפנים צריכים זה, כן? חיכה מקדימה, כן? אתה לא הולך ככה, כן? אתה מדבר עם בן אדם לכיוון שלו. בסדר? קשר עין, דיברנו. כיוון הרגלי תעזרו, אז אנחנו רוצים תעזרו, החזקת עצמים, תעזרו, שאלות קצרות, תעזרו, נדבר על זה בהמשך. תעזרו, אוקיי. המרצה. עד עכשיו דיברנו על הקשר עם הקהל, הקשר עם היחיד, צריכים להיות בקהל. איך אנחנו מתקשרים שיהיה לנו בכלל את הקשר בשביל שאחר כך, כי הכל זה בסיס, עוד לא התחלנו, זה רק אחר כך איך אני מעביר הלאה את המידע. בסדר, אז קודם כל זה הבסיס. עכשיו המרצה. אנחנו נדבר עכשיו לא על הקשר, אלא על המרצה עצמו, על הקהל עצמו וכו'. בסדר? המרצה. קודם כל, אף אחד לא יחשוב שהוא נולד מרצה. יש אנשים שהם באמת, אתה רואה, עד ממש נוהג בחסד עליון מגיל 5, הוא מדבר, בלי עין הרי אפשר להפסיק. כן? הוא מדבר יפה, הוא מדבר לעניין, הוא יודע את הכללי הרטוריקה, מובנה, בילדים. בסדר? חד בדור, יש. אבל בן אדם צריך לדעת, אני לא סומך על עצמי. אין אדם עומד על דברי תורה להם כן נכשל בהם. לא לפחד, לתרגל, לזרוק את עצמך למים. אבל אני לא יודע לדבר, לא נורא. תדבר. אתן לכם דוגמה איך לא עושים.
פה לא ייתן לי. אין, פשוט. אתה מישהו מבין אחר כך, הוא יתקן לי את זה, אני יודע מה הסיפור שלי. תעשה את זה נגד אחר. Enjoy the personal relationship with you, as I do with my friend Morty Bar. I can say that I stand here with admiration and gratitude for your communicated I salute you. כן, עכשיו, תראו, הוא לא, זה לא הפריע לו, כן? הוא לא שם לב, אבל צריך לשים לב מאוד. אתה בא עכשיו לדבר עם אנשים. פעם ביקשו ממני לדבר באנגלית, ובקהילה, בא איזה משפחה מהולנד, לא דיברו צרפתית, לא דיברו עברית, דיברו רק אנגלית. אני מדבר אנגלית, אבל לא מדבר אנגלית ברמה של מרצה. אני יכול לדבר, אתה יודע, הייתי עושה גישורים באנגלית עם חסידים, אבל כאילו, אתה יודע, רצוצה כזה, אני צועק לאשתי מהסלון, מה, איך אומרים ככה? היא יודעת אנגלית יותר טוב. כן, אבל לא לדבר ככה, זורים. עכשיו, מה אתם חושבים? אז אני אראה, מה נעשה? הוא בעיקר שדבר באנגלית, אני צריך לדבר באנגלית, אני אומר צ'רקסית, אני צריך לדבר צ'רקסית, מה אני אעשה? מה עשיתי? לקחתי שני תלמידים שדיברו אנגלית טוב טוב טוב, אמרתי להם תשבו איתי, אני רוצה להגיד לכם את הדבר תורה, בואו נתרגם את זה ביחד ונתרגם בעיקר את המבטא. כי ברגע שהמבטא שלך גרוע, גם אם אתה אומר את המילים, כמו שהוא אומר, מילה אחת אתה לא מבין מה הוא אמר, כן? לכן, התרגלתי, כשאני הגעתי, אני אומר לכם, לא בשביל להיות, התחלתי לדבר, in the honor of the family, I want to say a few words. כן, ודיברתי עם מבטא, וזה עכשיו, אמרתי את זה, שהם לא יודעים, שלוש שעות מול המראה, עם תלמידים בצדדים, אומרים, לא ככה, לא ככה, אתם ככה. עכשיו, אני דיברתי, אנו, מה, אני משתף, פלוי, מה זה, חבל על הזמן, כן? עכשיו, אנשים באו אליי אחר כך, רגע, גם אנחנו רוצים שתדבר איתנו באנגלית, וזה אמרתי, רגעו. עכשיו, אין מה לעשות, אתה צריך לתרגל, אתה לא יכול לבוא לבבלת, יאללה, אני אגיד משהו, אני זה. עכשיו, זה לא רק בגלל השפה, כן? השפה זה רק דוגמה. אבל גם מה שאתה אומר, אם אתה לא משובשב, תתרגל. לפעמים אתה רוצה לספר בדיחה. אתה יודע כמה פעמים בהתחלה אנשים מספרים בדיחה ו... אף אחד לא צוחק. למה? כי אתה לא יודע לספר את הבדיחה. אז תעמוד מול המראה, תספר לעצמך ותראה אם אתה צוחק. כי לפעמים אתה תראה, באמת זה לא מצחיק, כאילו כשאתה מספר זה לא מצחיק, אבל כשאתה רואה את עצמך, פתאום אתה קולט, אם אתה נתן את הפנים ככה, אתה עושה ככה, אתה רואה את הטון וזה, פתאום אתה רואה, אז אתה צריך לתרגם, כן? אין, אדם עומד על דין התורה, אלא אם כן נכשל בהם. אז גם לתרגם וגם לתרגם פיזית, דהיינו אתה בא ומדבר, עושה פתיחות, לא נורא. כי אם, כל פעם יבקשו ממך לדבר, במילים לך למים, אתה לא מבין כל הרבנות, אתה לא תגיד כמה מילים, לא, אין לי, לא יכנתי כלום. מחר גם יבקשו, זהו, זה פעם אחת שיבקשו ממך. אבל אם יבקשו ולא משנה מה, תקום ותדבר, תקום ותדבר. אז אתה יודע, אתה יודע, פחות מוסר, לא משנה, יודעים שאתה מדבר, פעם הבאה יגידו לך לדבר. אז אתה פתאום תשים לב, דקה, כשדיברתי ככה, אף אחד לא צחק, כשאמרתי את זה, כולם היו ככה, כשדיברתי כסיפור, אז וזה, וכן זה הדרך, רעיון כזה, רעיון כזה, איך זה עובר, לא עובר. אז אתה לומד מעצמך מהטעויות שלך. בסדר? לכן המרצה צריך לדעת, הוא לא פרי של קסם, אלא הוא פרי של תרגול. זה דבר ראשון, בשביל להיות מרצה טוב צריך לתרגל, צריך לדבר הרבה, צריך כל הזדמנות שיש לכם, לקפוץ עליה, לקפוץ עליה. אתה רוצה לדבר? דבר. דבר, דבר. אתמול דיברתי, יום שישי, דיברתי עם אחד מהרמים של נתיב מאיר, כן? עכשיו, יש מיליון ישיבות מגיעות מגיעים אליהם, הם משתגעים מזה, משתגעים מזה. הוא אומר לי, תראה, אין לנו זמן, ואנחנו לא יכולים. התלמידים נמאס להם כבר, אנחנו עושים את זה במרוכז ביומיים, אמרתי לו, תראה, במרוכז אני לא מגיע, תשכח ממני, אני לא מגיע לישיבות בשביל לדבר על הישיבה, אני בא להעביר שיעורים, אין לנו זמן, אמרתי לו, טוב, אז אני לא בא. אמרתי לו, אתה יודע מה, יש לנו ביום שלישי הקרוב, יום עיון על ציצית. אנחנו עושים יום עיון על ציצית, רוצים שתלמידים יתחזקו בזה, יקנו ציציות, יקשרו, ילמדו על העניין וכו' וכו'. אתה יכול להעביר הרצאה על ציצית? אני מצגת, מוכן על ציצית. אמרתי, לא על ציצית. תראה, תשובה, זה לא טוב. ניסיתי לדחוף משהו אחר. אומר לי, לא, היום הנושא, היום זה ציצית. אתה יכול להעביר איזשהו?
אומר לי, אם אתה מעביר, אני אתן לך את כל היום. דבר איתם מה שאתה רוצה, ציצית, ישיבת הסדר, לא משנה, דבר. אבל כבר נקום, יאללה, סגר אותי, כן? אז אמרתי, מה, אני משוגע? אמרתי לו, אין בעיה, אני אדבר איתך על מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה? אני אראה לכם איזה מצגת, הכנתי להם, עבר עד הזמן. הכנתי להם מצגת על ציצית, וואי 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 וואי, סיפורים, חיזוקים, עניינים, מקורות, עבר עד הזמן, סרטונים, מצאתי אפילו לי במחשב, כן? אמרתי, התקשרתי למוסי שבת, אמרתי, תראה, באמת, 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 בגלל זה מטיל מהיר, הכנתי לכם מצגת, הכל מצוין, יום שלישי מגיע ב-9 בבוקר, אין בעיה, אני איתך, כן? אומר לי, מצוין, אתה הראשון, אני אתן לך את כל הקרדיט, אתם מבינים עכשיו? אני לא יכול להגיד לכם שלפני 20 שנה הייתי קופץ על המציאה, כן, וככה זה, אבל זה הרעיון. אומרים לך, אל תפחד. הייתם לך זה, לא נורא, תישן פחות. נכון, יום שישי חשבתי לסיים סימן נו באבן העזר, לא נגעתי, לא מה נעשי, ישבתי כל החץ המים מהמצגת הזאת, אבל אני לא יכול לפספס, אין מה לעשות. לכן, לא לפחד, אתה צריך להתאמן, אתה צריך לישון פחות, אתה צריך לפתוח יותר ספרים, לבזבז זמן, זה שווה. כל פעם שנותנים לך לדבר, דבר. דבר. כי רק ככה תוכל להשפיע על ישראל. אתה רוצה להשפיע על ישראל, זה רק דרך הדיבור, לא יעזור לי. בסדר? לקבל הערות ולחשוב עליהם, כן? אני בבית אל, למשל, הייתי לקח את הבן שלי, רפואל. אני גם יודע, פרק אחד לא יותר רגע, כן? אז הייתי שם אותו מולי, אני רואה שם במולי כשאני מדבר, תעשה לי פידבק אחר כך. מה היה בסדר, מה לא היה בסדר, מה נראה לך, הרעיון, הצורה, הסגנון וכו', כן? וחשוב מאוד לקבל הערות, כי לפעמים אתה חושב, וואלה היה, חבל על הזמן. אני שומע תלמידים בהם מדבר איתי. איך הרב היה, נכון, חבל על הזמן? בסדר, כאילו, יש עוד מה לשפר, כאילו, כן? אבל הוא בטוח בעצמו, למה אתה בטוח בעצמך? תשאל, לפעמים זה בכלל לא מתאים. הייתי ביום שישי, נתתי הרצאה באורות עידית, כן? פה, בבית ספר בנות. גם, התקילו אותי, רוצים לזה על שופר בראש השנה. אין לי משהו על שופר בראש השנה עכשיו. בסדר? טוב, בסדר, ארגנתי משהו. דיברתי מה שדיברתי, ואז אשתי הייתה בשיעור, ואז היא באה אליי אחר כך, היא אומרת לך, תראה, וזה, אמורה, תמי אמרה שכדאי בציבור הזה לא לדבר על הרבנית קניבסקי. עכשיו, פרוס איש, כאילו, מה זה, זה מוקצה בחברת ניוז, מה, כאילו, מה, לא, זה לא האישה, אבל הסיפורים שאתה מספר הם ברמה הרבה יותר מדי גבוהה. כאילו זה רמות של מסירות נפש, הן בכלל לא מבינות מה הכיוון בכלל. הן בכלל לא בכיוון. עכשיו, אתם מבינים, עכשיו אני חושב שסיפרתי את הסיפור, וואו, כאילו, מה זה סיפור, באמת, להתפחלץ כאילו מהצדיקות ומהמסירות נפש. אבל למדתי שמה, אל תספר סיפורים כאלו, למה? כאילו, תלוי איפה, אבל אל תספר. כי יש סיפורים שהם בכלל, הם כל כך לא בכיוון של, טוב, בסדר, סיפור אלי בבא. זה בכלל לא... אתם מבינים? לכן חשוב מאוד לבקש שמי שיסתכלו עליך, ידברו איתך, יגידו לך פידבק, חשוב יותר. או. מה ההבדל בין רופא כללי ורופא מקצועי? רופא כללי דומה לברווז. מה זה ברווז? אתה יודע, קצת לשחות, קצת ללכת, קצת לעוף, ושום דבר הוא לא יודע לעשות באמת כמו שצריך. כן? אז אתה יודע, ברופא כללי, הוא יודע קצת זה, קצת זה, קצת זה, קצת זה. אבל אני לא יודע כלום באמת מבחינה עמוקה, אז הוא שולח אותך, לך למומחה הזה, למומחה הזה, למומחה הזה. עכשיו, זה נכון שאתם תראו רופא משפחה, רופא כללים, שמדהים הכל באמת. אבל למה? זה אחרי 40 שנה, שהוא ראה כל כך הרבה מקרים, ורק כאילו אנשים חזרו אליו עם תוצאות. זה כמו שאדם רב, כן, אתה רב הרבה שנים. אני אומר לכם, אני יכול לגשת כבר לאיזה חצי תואר של פסיכיאטר. לא, ברצינות. כן, הרבה דברים הייתי שולח לפסיכולוגים ופסיכיאטרים מזה, עכשיו אני תמיד בקשר איתם עכשיו. אז אני רואה את התוצאות, מה נותנים, איך מתייחסים, מה, איך מבינים את העניין. עכשיו אני בעצמי דיברתי בהם, אז אתה לומד, כן? אבל אז, קודם כל צריך להיזהר, כן? זה לא שאתה פסיכיאטר ולא פסיכולוג, כן? אז צריך לדעת את המגבלות שלך, אבל זה נכון שגם רופא כללי בסוף לומד. אבל מה זה רופא מקצועי? זה כמו, זה לא ברווז, כמו נשר. נשר יש לו ראייה חדה מאוד, זה כמו ברדלס, הוא טס. וכן על זה הדרך, הוא חזק מאוד בעניין אחד. הוא לא יודע הכל, כן? אבל הוא חזק מאוד בעניין אחד. גם ברבנים יש לך. יש לך רבנים שיודעים קצת מהכל. ויש לך רבנים שהם מתמקצעים בתחום אחד. הוא מחשובה, הוא הלוכה, הוא גמרא, הוא כל אחד, רב קוק, הוא
קצת מהר, כל אחד, כן? רב טוב, מה זה? גם וגם. אתה צריך לדעת על הכל וטוב. כי הרי מה זה תלמיד חוכם? שואלים אותו בכל מקום, הוא יודע. בכל מקום. הוא יודע, יודע. עכשיו, גם בענייני החיים הוא יודע. כי אנשים יבואו אליכם בטוב הבנים, יש אלוקים ויש את הרב. מיד אחר כך, בהיררכיה, כן? וישאלו אותך על כל דבר, על כל דבר. על מחלות, ועל על תרופות, ועל על, על, על בוטניקה, ועל זואולוגיה, והחתול שלי חולה, ומה אתה אומר, מה אני אעשה, ואולי פסיכולוג, אולי... הכל, הכל ידברו איתכם, הכל, כן? ואוכל, וואי וואי, כמה שאלות על אוכל, זה חשוב מאוד ללמוד את העניין של, של ההנדסה, של המאכלים היום. מאוד מאוד חשוב. כן, אתה לא יכול להגיד כלומר, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אתה צריך ללמוד, אין מה לעשות. כן? תשלח אותם לתזונאי. לא, אבל הוא שואל אותך שאלה הלכתית. שאלה הלכתית. שאלה שאלה אחד שאל אותי, כוסות קרטון ככה של קפה, מותר בפסח? זה קרטון, מה? מה עשיתי? חיפשתי. בית חרושת שמייצר זה. בקטע שלחתי להם בשאילתה, תגידו איך אתם מייצרים את הכוסות. אז ישר הבינו את הקטע, אמרו לי, אנחנו עם אישור של הבד"ץ, משתמשים רק בשמן בלי קטניות, אבל תדע לך, יש כאלו, שהם מלכלכים על האחרים, כן? יש כאלו כדי שהכוסות לא ידבקו, שמים שמן, אבל שמים שמן קטניות ולאשכנזים זה בעיה, אבל לנו יש את הבד"ץ. אמרתי, בסדר, אני לא הולך לקנות, זה לא העניין. אבל אמרתי לב, באמת אשכנזי, אמרתי לו, תראה, יש כאלה, צריך לשים לב, לפעמים זה משהו. זה לא שזה כאילו לא קיים, זה כן קיים, זה משהו מורגש, כן? לכן צריך לשים לב לפעמים, כן? לכן אתה צריך לדעת, אתה לא יכול להגיד, כן, ראיתי איזה רב אחד, רב, לא יודע, אפשר לקרוא לו רב, אבל לא משנה, כן? הוא כותב תשובות, הוא כותב איזה ספר, כמה ספרים, כן? הוא כותב כל מיני דברים שואלים אותו. פעם ראיתי אחד, אותו רב, כן? אותו אחד, כן? שאחד שאל אותו שאלה, אמר לו, מה עם חשמל סטטי בשבת? אתה עושה ככה ונהיה חשמל. אתם יודעים מה הוא ענה? אני לא צוחק איתם. אתם יודעים מה הוא ענה? קבל עם ועדע. כל העולם רואה את התשובה. מה הוא ענה? תראה, אין לי מושג מה זה חשמל סטטי, וזה לא היה בזמן, זה לא היה קיים בזמן חז"ל, ומן הסתם זה מותר. ככה? אתה לא יודע, אז מן הסתם זה מותר? ככה, זה בלי מחשבה, בלי איזשהו כלום. כלום, מותר! מה אני אגיד לך? אין צריך לדבר. פתחתי, ראיתי בשמירת שבת כהלכתה. לא בשמירת שבת, יש בשולחן שלמה. הוא כותב על חשמל סטטי אחד ושלום, זה עשו מי שמתכוון. אם זה נעשה, נעשה. שיחה שזה לא אכפת להם, הוא לא התכוון לו שום דבר, כן? אבל בן אדם עושה ככה בכוונה, ואם הוא יעשה חשמל סטטי, פתאום זה אסור לה, כן? ושאלתי את הרב שלי, הוא אומר לי אותו דבר, הוא אומר לי, ברור מה, אם בן אדם מתכוון והוא מייצר חשמל, הוא בטח זה אסור, כן? אבל הוא לא יודע, אז ממילא זה מותר. הוא לא למד, אין לו מושג, אז זה מותר. אין דבר כזה. תיזהרו מאוד לא להיות לחפף. ואתה לא יודע, אז אתה עונה. או אותו אחד כתב גם בספרים שלו כל מיני תשובות. רב לא תמיד צריך לפסוק לפי המקורות. לפעמים יש גם הרגשת בטן. לא ראיתי את הבמדה שכתב, הוא אומר, יש לי הרגשת בטן, אף פעם לא ראיתי דבר כזה. רב קיבי איגר, לא יודע, לא ראיתי, לא ראיתי. אולי לא עברתי על הכל, בטח, לא באמת לא עברתי על הכל. אבל לא ראיתי. מה זה הרגשת בטן? הרגשת בטן, תבסס אותה במיליון מקורות אחר כך. לא, צריך ל... הרב לפעמים גם צריך להיות בן אדם. ואיזה שטויות. טוב, אז לכן אנחנו צריכים להיות גם רופא כללי, גם רופא מקצועי. מה שאתה אומר, אתה יודע, אתה מקורות, אתה חוקר, אתה יודע, אתה לא עונה ככה, כן? זה מאוד. רושם חיובי, כן? לפעמים, אתה רואה בן אדם נכנס לשיעור. עכשיו תגידו, מי רוצה להסתכל על הרב שמדבר ככה? נראה לכם הגיוני? או, אתה יודע בדיוק מה הוא אכל בצהריים, לפי הכתמים. זה נראה לכם הגיוני? אתה צריך להיראות טוב. לא ביקשתי בגדי משי כמו שכתוב ברמב"ם, זה אדם. בגדים מכובדים בינוניים. לא זה, אבל מכובד.
לא מלוכלך, לא מוזנח, לא... אתם יודעים שכשבאתי בברגיה, עכשיו אני אירופאי, ההורים שלי לימדו אותי, למרות שאני רבתי איתם כשהייתי צעיר, לא רציתי, צריך לבוצע בחור, ובלי חליפה ובלי זה. כשהגעתי לבלגיה, אבל אתה לא, מה, רב, ראש ישיבה וזה, באתי בחליפה, אלימה, עניינים. אז זאתי שקיבלו אותי, אמרו, פש, רואים שאתה ממש מישהו מיוחד במינו, וזה, מכובד, וזה, נתוק ממש, אימא, תודה רבה, שסוף סוף חשבתי לך. כן, עכשיו היא אומרת, לא, כי מי שבא לפני כן, וואו, היה כולו מלוכלך, כולו זה, אמרתי, וואו, כן, לכן, אתה צריך לבוא, המרצה, אנחנו אומרים, עוד לא על התוכן, עליך, אתה מגיע, הם מסתכלים עליך, זה רושם חיובי, אתה נראה נעים, אתה נראה זה, לא עם התספורת כמו איזה אחרי קיצוץ גרעיני או משהו כזה, אתה צריך איך להסתדר, תמיד, אני נכנס לפני שנכנס לשיעור, אני תמיד מוריד את המשקפיים, סדר את הפאות שלי, זה לא נורא אם זה קצת קופץ, אבל כאילו, לא לראות את זה, אם אתה מגיע ככה, זה לא לעניין, לא לעניין. אדם רוצים, צריכים שיהיה נעים, כדי שיסתכלו עליו, יקבלו, כי אם לא, אם לא היית, זה מה שאתה מדבר. הוא בכלל לא מבין כלום בחיים שלו, זה תראה איך הוא נראה. כן? לכן צריך לזהות. להסתיים בכל מה שצריך שלא צריך, הפסקה באמצע. כן? כואב לך הגרון, תביא סטרפסטיל, תביא קלגרון, תביא שיהיה לידך, אתה צריך כוס תה, תביא כוס תה. אתה נכנס לשיעור, אתה צריך מים, תבקש לפני כן כוס מים. שלא תצטער באמצע, כי אנשים ייתנו לך למות, אם זה גברים חבל לך על הזמן. כן, אני לא יביא לך כלום, אתה תמות שעתיים, אף אחד לא יביא לך כלום, כן? אז אם זה נשים בדרך כלל יביאו, כן? אבל אם זה גברים, אין לך סיכוי, כן? לכן אתה צריך, אתה יודע שאתה צריך, למשל הרב שלי אף פעם לא שותה, אף פעם. ואם הוא נחלק באמצע שוב, אני אומר, הרב יביא לך כוס תה? לא. יש לו סיבות, לא משנה, כן? לא שותה, לא כלום. אבל אתה יודע שאתה צריך, לא צריך להפסיק באמצע. כל הפסקה זה הפרעה, זה מוריד את האנשים מהריכוז, אתה מאבד אותם. שתייה, להודות ולברר בכל רב, חשוב מאוד, אני רואה את זה לפעמים, זה מגעיל אותי, כן? יש אחד בא, מביא לרב, כוס מים, כוס תה, וזה שם לו, הרב אשר דבר מסתכל, כן? אז אנחנו מדברים ש... תתייחס, זה מה אתה מביא לך. תגיד תודה רבה, בשמחות שלכם, בעזרת השם, אשריך. תגיד מילה, תודה. מה? אתה רב, הוא מביא לך, תגיד תודה. צריך להיזהר מאוד, כן? כי הרב צריך להיות נאה דורש ונאה מקיים. אתה מדבר על מידות, על בן אדם לחברו, וזה, תוך כדי. עכשיו לא, אני שם, רוב הרבנים כן מסתובבים את זה, ויש קצת רבנים שהם לא שמים לב. זה חמור מאוד, חמור מאוד. כן, גם בן אדם זה הרגשה לא טובה. הרב לא מתייחס בכלל. נאה דורש ונאה מקיים, מאוד מאוד חשוב, כן? אתה לא יכול לדבר על דברים שאתה בכלל לא שמה, כן? כי מה שלא נכנס, מה שלא יוצא מהלב, לא ייכנס דרך האוזן. כן, זה לא יעזור. כן, לכן אתה, במה שאתה מאמין תדבר, מה שאתה לא מאמין אל תדבר. הסתגלות. אנחנו מדברים על המרצה עצמו, איך הוא מתכונן, אותו התוכן. לדבר על התוכן יש לנו זמן לדבר על שנדבר על התוכן. אבל המרצה עצמו, הוא מתכונן להרצאה. הסתגלות, מה זה הסתגלות? אני צריך להיות מתאים למקום שאני מגיע, אז אני צריך לדעת כל מיני דברים. דבר ראשון, איזה שפה אני הולך לדבר? לא הכוונה אנגלית או צרפתית או עברית, זה לא השאלה, כן? איזה שפה? שפה גבוהה, שפה של מילים לועזיות, או שאני אדבר מילים בערבית, או כל מיני זה, הייתי פעם בזה בית כנסת באשדוד, אני שמעתי את הרב מתי פחלצתי, אבל אני שומעים אבסולוטים, חבל על הזמן, כן? הוא אמר, פעם הייתי בקופת חולים, מה הייתי איזה מרוקה היה? הוא אומר, אוקיי בעצמו, כן? הולך עם רוסיה, גויה! והוא מנשק את המזוזה, הוא נכנס ככה, אמרת לו, יא חמר, או מזוזה או מזרובה, אי אפשר ביחד! עכשיו אני עכשיו את אני מתבעלת, מה? או מזוזה או מזרובה, עכשיו, אבל אנשים היו מבסוטים, עד השם, מה? עכשיו, אתם מבינים? עכשיו, אתה צריך לפעמים, אז הקהל הזה, הוא צריך את זה, דבר איתו ככה, הוא מבסוט! הוא אומר, בואי נעזר רב, חבל על הזמן. לך ל... אני יודע מה, כוכב השחר, תגיד דבר כזה. זריקו לך את הכיסאות, כן? אז יש שתי בית כניסיות שם. תאמין? אתה זה עדת הבא, איזה שפה, איזה רמה, איזה סגנון, איזה מילים. תאמין, אתה מדבר עם נוער, זה מדבר קול, כן? גם זה צריך להיזהר, עד כמה קול, כי כשהרב נראה יותר מדי קול, אז יודעים שהוא לא רב באמת, בסדר? אבל ולפעמים יותר מדי גבוה, צריך להיזהר, לדעת בדיוק איזה שפה לדבר, איזה קהל, כן?
גברים, נשים, נערים, זקנים, זה מעובר, צריך לברך את זה, אל תגיע לבבלת, ואתה לא יודע על מה מדובר. כי נשים וגברים זה לא אותו דבר. זקנים ונערים זה לא אותו דבר. פעם הייתי בסוסיה. שמעת בסוסיה? באיזה מקום אמרת את זה. היה שם בבית כנסת, ארתית בן בנץ, והיה שם מלא זקנים. אחרי הזה היה שיעור. אני ישבתי מאחורה, למדתי, אבל הרב דיבר יפה. אז אני לא יכולתי להתאפק, הקשבתי. עכשיו, כל פעם שמישהו מדבר ומדבר יפה, אני מקשיב. כן? וגם אני רושם אחר כך, זה משהו, משהו, אמר לי שאתה שום סיבה מחשב, זה לפני 15 שנה, זה משהו מסיבה מחשב, הכל אני רושם, כן? למה? מכל מיני מידה הזכרתי. הוא אמר יפה כל כך, אמר יפה כל כך. הוא השתמש, כל מה שאני אמרתי לכם עד עכשיו הוא השתמש, כן? הרי מדברים פה על אנשים מבוגרים, כולם פנסיונרים וזה. הוא אומר למה, ביטאי, לפעמים אנשים עובדים כל החיים שלהם. שאלו אותם, אתה לומד תורה? ילדים, אני רץ, מה אני אעשה? איך אתה יודע אם באמת הוא מתכוון או לא? אם זה לא סתם תירוץ או לא? אדם כי ימות באורן, תראו איזה וורט יפה. אם אתה רואה שאדם אחרי שיצא לפנסיה, הוא נכנס לבית מדרש, הוא בא ללמוד תורה, הוא מוכן למות באורן לפחות, כל החיים שלו לא היה באורן, אבל הוא מוכן לפחות למות באורן? זה טוב מאוד. אז זה אדם כי ימות באורן, אז הוא בן אדם. אז הם מבסוטים, גם אני הייתי מבסוט, תראה איך הוא מפלג אותם, והוא מפרגן להם, אתה מבין? אז אנשים אומרים, בואי נהיה, אנחנו שווים משהו, בסדר, כל החיים עכשיו אנחנו באים ללמוד תורה, הוא יבוא מחר גם, אתה מבין? אז הוא גם פרגן להם, גם נתן מחמרות, וגם הוא יודע אם הוא מדבר, אתה מבין? אתה בא לקהל של אנשים מבוגרים, אתה מתחיל לדבר על רבותיי, האופנה זה דבר חמור, מה קשור אופנה עכשיו? אנשים הם, תראה איך הוא לבוש, מה זה לפני מלחמה הוא עודנו יש את זה, מה אתה מדבר? כן? אתה צריך לשים לב מאוד, לפני שאתה הולך, מי זה הקהל? כדי שתוכל להתאים. רגש השכל! תלוי מאוד. הנה עכשיו, אני מנסה לנתיב מאיר, אז שאלתי אותו, מה אתה רוצה, לא חן או חיזון? זה לא אותו דבר. הייתי ביש לך לפני כמה זמן, מישהו עושה מיני שיחה על תפילה. שאלתי אותו דבר, מה אתם רוצים, מה לא חן? או חיזוק, זה בכלל לא אותו דבר. הייתי במבשרת, כן? רצו חיזוק לקראת הימים הנוראים. אז אתה הולך, אתה לא עושה שיחה פלפול. אתה לא מטיל עכשיו, יש סתירה ברמב"ם, רבי יצחק בלזר, הוא מעלה את הקושיה והוא מתרץ 12 תירוצים. זה מזה, אנשים מקטעים בן, אנשים מסתכלים עליך. אתה צריך להתחיל עם בדיחה בומבסטית, להרוס את הימים הנוראים, אתה רוצה שמישהו יסתכל עליך. אתה מבין? אז עכשיו, רגש או שכל. זה נשים, נשים לב תמיד על רגש. תמיד תמיד לך על רגש. פה ושם קצת דברים של שכל, אבל לך על רגש. גם הן משתתפות איתך, אתה מרגיש שאתה וואו בשיעור, כי הן תמיד, דברים כלום, אתה לא שומע, אתה לא יודע מה הם מרגישים. זה לפעמים נבר לשיעור על התלמידים. תעשו סימני חיים שאני יודע שאתם פה, כאילו, לפעמים אתה חושב שאתה לבד כבר, אתה לא מסתכל, אתה חושב ש... לכן, נשים, רגש, גברים יותר שכל. עכשיו, תלוי גם. כי יש סגנון שכלי רגשי, מבחינת זה, אתה צריך לדעת, לפי הקהל, איך להתאים את הדרשה שלך. בלהט הסולידי ומכובד, כן? אתה בא לדבר עכשיו ביד ושם. אתה לא מדבר בהתלהבות. אתה לא מתחיל לקפוץ, ולא. עכשיו זה סולידי, זה מכובד. עכשיו זה לדעת. כל הדברים האלו בודקים לפני כן, לא באים בהפתעה, שואלים כל דבר. טוב, אז זה נעשה פעם הבאה, זה באמת זה חשוב לעשות. נעשה תרגיל פעם הבאה. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? מרוויח זמן. תרשמו לפניכם. אני אומר לכם, הזמינו את הרב, אתם הרב, כן? הזמינו את הרב לדבר אחרי סדרת דיבים קשה, ויש תחושת משבר נורא, על מה מדברים? אני חוזר. הזמינו אתכם לדבר, אתם בטלוויזיה. הזמינו אתכם לדבר. אתם תראו, הרב לאו אחר כך עושה את זה. כן, אבל הזמינו אותם, היו פיגועים, אתם הרבנים הזמינו אותם לדבר. על מה אתם מדברים? תחשבו את זה עד שבוע הבא. שבוע הבא אנחנו נתרגל את זה, ואתם תראו עד כמה אנחנו בדרך כלל כולם עושים אותם טעויות ואותו דבר. אך כך תראו את הרב לאו. זה עולם אחר לגמרי. בסדר? ואתם תרגישו את בעצמכם עד כמה זה... אתה מתקשר למה שהוא אומר, שתרצה או לא תרצה. כשזה... בסדר? אז תכינו את זה, פיגועים. מצב קשה, משבר, מה הרב מדבר, מצפים ממך לחזק את האומה. בסדר? שבוע הבא אתם מחזקים את האומה, בהצלחה.